פאבל וניקולה קובלובה, אתם מקבלים את הסמכות שלי כבורר בסכסוך שיש לכם עם שימי אנג'ל? בטח, אסולין, בטח. שני הצדדים נותנים את המילה שלהם? שהם יבצעו מה שאני אגיד? כן. שימי, במשפט אחד תגיד מה הבעיה שלך עם אחים קובלובה. הם הרגו את אח שלי. הם הרגו אבא ל5 ילדים. ועל מה? על חוב של $150,000? דירת 3 חדרים ברמת גן, על זה הורגים בן אדם? לאן התדרדרנו? איפה הגענו? בסדום ועמורה לא עושים. כמה מילים אתה צריך בשביל להגיד שהורגו את אח שלך? פאבל וניקולה, אתם הורדתם את מורדוק אנג'ל? מומו אנג'ל זיכרונו לברכה. זה היה טעות. אני דרסתי אותו. איזה מין טעות זאת שדורסים בן אדם? זה טעות זה? אני לא התכוונתי. קשרתי אותו לעץ, והתקרבתי עם המכונית, ברח קלאץ'. דרסת את אח שלי קשור לעץ? על חוב בשווי מרצדס VMX? ככה הורגים אבא ל5 ילדים? אסולין, אני רוצה נקמה. אני רוצה דם תמורת דם. אני רוצה שגם אותם ידרסו ככה. אח שלך לא עמד בחובות שלו. לא היה לו כבוד לעצמו. בימינו, מי שלא משלם, צריך לשבור לו את הפיקה של הברך. כמו שאתם יודעים, חיים של בן אדם מעל גיל 40 שווים $500,000. שימי, אח שלך היה חייב להם $150,000. האחים קובלובה ישלמו לאלמנה של אח שלך $350,000 תוך 24 שעות. הכסף הולך לחשבון של אלמנה והיא חיה מהריבית. אתה לא נוגע בו. תסתכל עליי. אתה מבין אותי, שימי? אני מבין. עכשיו תלחצו ידיים. הדם הרע ביניכם מבוטל. בולדוג, תפזר את ההפגנה, יש לי עסקה על הראש.
מלכנו, אלוקי בורא עולם, קרב בינינו, ותן אהבת חינם, אליך המלך, בוחן הלבבות, קראנו על ברך, שתחבר בין הקצוות, אבינו מלכנו, תפילתנו תקבל, ברך את ביתנו, תן שלום על ישראל, תאר את ליבנו, שנדע רק אהבה, ואת ידינו, מלא בפרנסה טובה, ואת ידינו, מלא בפרנסה טובה. לכאן הגענו, אין לנו מקום אחר, ישראל שלנו, ומעל אתה שומר, אם נושיט ידיים ונהיה מאוחדים, ייפתחו שמיים לקולם של ילדים. אבינו מלכנו, תפילתנו תקבל, ברך את ביתנו, תן שלום על ישראל, תאר את ליבנו, שנדע רק אהבה, ואת ידינו, מלא בפרנסה טובה, ואת ידינו, מלא בפרנסה טובה. אבינו מלכנו, תפילתנו תקבל, ברך את ביתנו, תן שלום על ישראל, תאר את ליבנו, שנדע רק אהבה, ואת ידינו, מלא בפרנסה טובה, ואת ידינו, מלא בפרנסה טובה. בית אישה נדרה או אסרה אישה על נפשה בשבועה, ושמעה אישה והחריש לה לא יניע אותה, וקמו כל נדריה וכל איסר אשר אסרה על נפשה יקום, ואם יפר אותם אישה ביום שומרו, כל מוצא שפתיה לנדרה ולאיסר. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן אותו. אמן.